שלום לכם. רוצים פרנסה בשפע? תקשיבו טוב לסגולה שאני מגלה לכם עכשיו. היא סגולה שטובה לכל השנה והיא קשורה מאוד לפסח. מי שיעשה אותה יזכה לפרנסה בשפע כל השנה כולה. מה צריכים לעשות? שאנחנו אומרים כל יום אשרי יושבי ביתך, אנחנו מגיעים לקטע של פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. שאנחנו אומרים פותח את ידיך, אנחנו צריכים לכוון שלושה שמות. מי שמכוון את השמות האלה יזכה לשפע, ברכה והצלחה. השמות האלה, ראשי תיבות שלהם זה פסח. פי, סמך וחט. פי זה שם קדוש, פי א' י' שעולה מראשי תיבות של המילים פותח את ידיך. והשם הבא, הקדוש, זה סמך א' למד, שזה באטבש אותיות חתך, וזה גם גימטריה של פותח את ידיך. תזכרו, סמך א' למד, שם קדוש, תרשמו לכם את זה בצד. והשם האחרון שצריכים לכוון בו זה חט תף חף. זה שם חתך שיוצא מסופי תיבות של פותח את ידיך, וזה גם חודשים חשוון זה חטא, תשרי זה תף, וכף זה כסלב, שעד כסלב אפשר לשנות את הדין שנגזר עלינו בימים הנוראים. אז נסכם, רוצים פרנסה בשפע? שאתם אומרים פותח את ידיך לכוון פסח ראשי תיבות, פי, פי א' י', סמך, סמך א' ל', וחטא. חט, תף וחף. מי שיכוון את השמות האלה, יזכה לשפע, ברכה והצלחה. רוצים לא להתאמץ? תפתחו סידור. השמות האלה פשוט רשומים בסידור. תסתכלו עליהם, ויהי רצון שלכולכם יהיה שפע, ברכה והצלחה. תכוונו עליהם בפרט בפסח, כי זה סוד הברכה, רבותיי. בשורות טובות ויום נפלא.